ברוכים הבאים ליום עיון משותף לתוכנית הלאומית לילדים ובני נוער בסיכון ומכון חרוב. אני פולה דוד, מנהלת תוכניות לימוד של מכון חרוב, ואני אנחה את היום היום. המכון העוסק בהפצת ידע, הכשרה ומחקר בתחום של ילדים נפגעי התעללות והזנחה קשה, התחבר לתוכנית הלאומית בכוונה לשים זרקור על הקצה הקשה של האוכלוסייה שאתם עובדים איתה, שילדים בסיכון, והיא ילדים בסכנה, ילדים נפגעי התעללות. הנציגים של התוכנית הלאומית הציעו כי יום העיון יוקדש לעבודה בין מקצועית בעבודה עם ילדים קשים אלה ועם המשפחות שלהם. הנושא של עבודה בין מקצועית הוא על פניו די נדוש ולא חדיש ולא מרגש במיוחד. כן, כולנו יודעים שעבודת צוות ושעבודה בין מקצועית היא נחוצה לטובת ילדים ומשפחות שזקוקים למענה רחב ומאוד מורכב. זה כמו האמירה שעבודה מקצועית צריכה להיות רגישת תרבות. או זה כמו שהעובדים סוציאליים יודעים להגיד שצריך להתחיל איפה שהפוני. כן, כולנו יודעים את זה. כן, אין לאף אחד ויכוח על זה. וכולם מסכימים שזה מאוד חשוב ומאוד טוב. אבל השאלה היא איך עושים את זה. ולמה בעצם כל כך קשה לעבוד במשותף? למה אנחנו שומעים כל כך הרבה פעמים שהיה מחדל בהעברת אינפורמציה בין הרשויות, כמו במקרים האחרונים של התעללות מאוד קשה ששמענו עליהם בחדשות? היום אנחנו נשתדל להתייחס לעבודה בין מקצועית על ידי דיבור גם על הקושי שלה וגם על ההצלחות שלה. אנחנו לפני ארוחת צהריים גם נתחלק לקבוצות, ואנחנו נדבר על התרומה הייחודית של כל איש מקצוע לעבודה בין ארגונית עם ילדים ומשפחות אלה. אם תסתכלו רגע על התיקים שלכם, תראו שיש לכם מדבקה עם צבע. אז הצבע זה מאוד משמעותי אחר כך לחלוקת הקבוצות, ואני אגיד לכם אחר כך איזה צבע הולך לאיזה מקום אחרי החלק הראשון של היום. היום הזה, בעצם אתם יודעים שזה יום שני בשלושה ימי עיון, שהם זהים חוץ מהמרצים והמציגים ממחלקות שונות. אנחנו עשינו יום כזה בשבוע שעבר בסג'ור לצפון, לצפון מה שנקרא א' ב', אנחנו לומדים את הלקסיקון ככה של התוכנית הלאומית, כן, היום לירושלים ודרום, ובשבוע הבא לתל אביב וחיפה, ומה שיש ביניהם. היום, הימים האלה אורגנו על ידי ועדת היגוי, שכוללת טלל דולב, מנהלת התוכנית הלאומית, מימי אקרמן, רכזת בחירה, הדרכה ותורה, והשותפה שלי, טלי שלומי, העוזרת למנכ״ל במכון חרוב, ואנוכי. ואני רוצה להודות להן על העבודה בין ארגונית הפוריה, אנחנו ניסינו גם לעשות את זה בינינו. כמוכן אני רוצה להודות לליאת בן הרוש, שהיא מנהלת המשרד של מכון חרוב, שהיא לא פה היום, היא אף פעם לא מגיעה לימי עיון, היא בדרך כלל במשרד, אבל היא מארגנת אותם פיקס, והם מאחורי הקלעים, ובזכותה יש לכם את התיקיות והכל ככה מאורגן יפה. גברת איתנה ברמן, הממונה המחוזית של התוכנית באזור ירושלים, בחוץ הגיעה מוקדם בבוקר גם כדי לעשות את ההרשמה, ואני רוצה גם להודות לה. אם תסתכלו על סדר היום, אנחנו אחרי הברכות, אנחנו ביום מאוד מאוד עמוס וקצר, ואני אזיז אתכם. ככה אני אזיז גם את המרצים וגם אתכם, שאנחנו נוכל ככה לגמור אותו ולעשות ככה כל מה שאנחנו התכוונו לעשות. אחרי ברכות אנחנו נשמע הרצאה, כן, תהיה הפסקה קצרה לאחר מכן, ואחר כך אנחנו נשמע הצגה של המחלקה לשירותים חברתיים בקריית גת, יחד עם נציגים מבית חולים ברזילי באשקלון, נכון? ובהפסקה השנייה תוקדש להזזה לחדרי הפיצול, שם אנחנו נעשה את העבודה הקהילתית. אני אגיד לכל אחד לאן ללכת, ככה במשך היום. אני רוצה להזמין את גברת טלל דולב, מנהלת התוכנית הלאומית לילדים ובני נוער בסיכון, לברך. בבקשה.